אנחנו עשויים לחשוב שהזכר והנקבה זה שני מינים שבמקרה נפגשו, אני מניח שיש מי בשולחן שאומר לעצמו, הלוואי והם לא היו נפגשו. היו נחסכים... למה אתה מסתכל עליי? שלום, ערב טוב לכולנו. אנחנו כאן יום פותחים בתוכנית חדשה. זאת אומרת, מה? בורא עולם היה צריך לבוא, ומה הוא חיפש? הוא חיפש את אדם לברוא אותו כדי שהוא יעזור לו? זה ייקח לו כל כך הרבה זמן. הוא הוסיף לו מה שנקרא את היוד כדי שתהיה לו מה שנקרא יראת השם עליו. אלוקים אומר את היוד אני הופך להי. ההי היא הפוכה מהיוד. כמו שהיוד קטנה, ככה ההי היא גדולה. אם הוא היה משנה את שמם של אדם וחווה, הוא לא היה נכנס למצב של ברוך כזה, שכבר ביום הראשון הם כבר חתרו. הוא ברא את הבעיה בגלל שם כל החיים מתעסק בפתרון שלה. הוא היה צריך לבנות אותו קומפלט. אחר כך הוא שגע לבוא ולעשות את השנית. אוקיי, אני מחפש את המועל שלי עד היום, הוא פתח על חלון חונה. איצ'י, כיוונת לדעת גדולים. את כל העניין של המשיכה האסתטית, הפיזית. ורק שאלה אחת הוא לא שואל. האם הוא צדיק או רשע? זה בעצם הופך את האדם לאדם ולא למכונה. הוא לא מה שגע מפעילים אותו בשלט רחוק, יש לו מה שגע את זכות הבחירה. קיבלת הכל, יש לך את הכל מוכן, וטרחת נכנס מה שגע לחטא המפורסם שעד היום אנחנו משלמים עליו. אם זה נכון, אם היו צריכים לחיות עד אינסוף, למה בורא עולם נטע בגן עדן את עץ החיים? ציבוס! הוציא אותו מיד החוצה, סגר את שערי גן עדן עם הלאר המתהפכת, כדי שלא יבוא ויחזור. ומי היה מי שלמד מהניסיון? קין. יהודה אמר דבר מאוד מאוד חריף. האדם הביא את המוות לעולם. אבל קין לא ידע שהוא מת. הוא לא ידע שהוא מת, כי לא ידע בכלל שהמושג הזה מוות לא היה קיים בכלל. פתאום הוא בא ונותן לו רוצח חנינה. רוצח בא ואומר, כבודו, סליחה, באמת טעיתי, אבל מה, אני מפחד, אם עכשיו מה, אני אלך מכאן, יהרגו אותי. וזה... שורש ועומק התענוג שלנו מהניגון עד היום נותן לנו תחושת מרחב שאי אפשר להשיג בשום אופן בעולם הרגיל. וינחם השם כי עשה את האדם. את העולם הזה הוא ברא בשביל סיבה אחרת, כי הוא רוצה את האור שאחרי החושך. כאן אתה לומד את הדבר המדהים. שבשבילנו מוריד גשם. בשבילנו. הוא רק מבקש דבר אחד. רק תודה, נשמע. לא יותר מזה. תודה. ועם היד הזה של התודה, אני כמובן רוצה להודות לכם. אתם מסתפים כאן, נראה בימינו, נראה בימינו, נראה בימינו, נראה בימינו. את זה עוד לא שמעת.